שלום חברים, אנחנו ממשיכים את הנושא של מאפייני חיים של בעלי חיים. אבל לפני שנתחיל את הנושא שלנו, נתייחס למה שאתם שאלתם באתר שואלים. שואל נועם לגבי ממוטות. מי הם היו ממוטות? מתי הם חיו? אז באמת מעניין שממוטות זה סוג של פיל, כלומר זאת חיה שדומה לפיל, אבל גם קצת שונה מפיל. למשל, אנחנו יודעים שהאור של פיל הוא אור חלק. לעומת זאת, ממוטה, כל האור שלה היה שערות, וזה מה שאפשר לה לחיות באזורים מאוד מאוד קרים בכדור הארץ. ולפי המדענים, הממוטות נכחדו רק לפני 5,000 שנה, שזו תקופה לא כל כך ארוכה, ולפני כמה שנים, המדענים הרוסיים מצאו גופה קפואה של גור של ממוטות, ממש קטנצ'יק כזה, והם קראו לו דימה, והם נתנו בעצם לדימה להסתובב בכל העולם, אפילו הוא היה בארץ, והייתה אפילו אפשרות לגעת בו ולמשש אותו. וזה מה שאני עשיתי עם הילדים שלי, אז זה קצת על ממוטות, אז תודה רבה לנועם, ששאל שאלה באתר שואלים, אני מזמין אתכם גם כן להיכנס לאתר שואלים ולשאול שאלה. ועכשיו נעבור למאפייני חיים של בעלי חיים, והפעם נדבר על נשימה. למה בכלל צריך נשימה? אנחנו הזכרנו את זה קצת בשיעור הקודם, שבעצם אנחנו חייבים את החמצן, חמצן שיהיה לנו בגוף, מה המטרה שלו? כי יש לנו אנרגיה בתוך הגוף, יש לנו בעצם את הסוכר וחומרים נוספים, אבל כדי שהאנרגיה תשתחרר מהסוכר, יש צורך שהחמצן יחמצן אותם, וככה בעצם יהיה אנרגיה לאותו אזור. ברגע שמקום מסוים לא נושם, אז אותו אזור פשוט לא יוכל לחיות. מה שאנחנו עושים פה בתמונה, זה תינוק שרק נולד, ועושה את הנשימה הראשונה שלו. כי התינוק, ברגע שהוא נמצא בבטן של אמא, הוא לא נושם, הוא פשוט מקבל את החמצן ביחד עם הדם של אמא, ולא נושם. וברגע שהוא יוצא מהבטן של אמא, אז אתם רואים שהאחות המיילדת נותן ככה תפיחה קלה בטוסיק של התינוק, כדי שהריאות שלו ככה יתפתחו, והוא יוכל לנשום, ועל זה אנחנו אומרים בברכת השיר הצער, אנחנו אומרים שאם ייפתח אחד מהם או יסתם אחד מהם, אי אפשר להתקרב למות לפניך אפילו שעה אחת. למה אפילו שעה אחת? אז מסבירים חכמים, מדובר על הנשימה הראשונה של התינוק, שאם הוא לא ינשום באותו רגע, אז זה מצב לא טוב. אז אם כן חברים, איך התינוק נושם? הוא נושם את האוויר, החמצן מתוך האוויר, ואיך הוא עושה את זה? בעזרת ריאות. ריאות זה האיבר שעוזר לתינוק, ולא רק לתינוק, כמובן גם למבוגרים, וגם לחיות והרבה יצורים, לנשום. הריאות בעצם זה סוג של בועה, שלשם החמצן נכנס, ובתוך הריאות הוא עובר לתוך הדם, והדם כבר מפזר את החמצן בכל הגוף. רבותיי, דגים, איך הדגים נושמים? הרי לדגים אין ריאות, וגם כן אין להם פה אוויר לנשום, אז מסתבר שהחמצן נמצא גם בתוך המים, גם בתוך המים יש חמצן, ולדגים יש איבר מיוחד שנקרא זימים, וברגע שהמים עוברים בתוך הזימים, הזימים יודעים ללכוד את החמצן שנמצא בתוך המים, וככה הדגים יכולים לנשום. ואפילו הצמחים, הצמחים אנחנו יודעים שיש להם עלים, ואחד התפקידים של העלים זה נשימה. יש כאלה פתחים מיוחדים שנקראים נודיות, ובעזרת אותם הנודיות הצמחים יכולים בעצם לקבל את החמצן, וככה הם נושמים. ועכשיו אנחנו נסכם את מה שלמדנו בעניין של נשימה. כאן, בבקשה תלחצו על כפתור ותענו על השאלון
לגבי הנשימה, ואנחנו ממשיכים. מאפייני חיים של בעלי חיים, והפעם, הזנה. וואי וואי וואי, בא לי לאכול את מה שיש פה מאחוריי, איזה חתיכת הסלמון טעימה, אבל באמת, למה אנחנו צריכים לאכול? מה המטרה? בשביל מה אנחנו אוכלים? אז באמת אוכל, יש לו כמה וכמה תפקידים, יש בזה גם אנרגיה, סוכר, כמו שכבר הזכרנו, יש בזה גם מינרלים שהגוף שלנו חייב בשביל כל מיני תהליכים שקורים לנו בתוך הגוף, וגם חומרי בניין, כי הרי הגוף כל הזמן בונה את עצמו. התאים המתים יוצאים לנו ככה כשאנחנו הולכים לשירותים, ובמקום התאים שמתו נוצרים תאים חדשים, וכדי שיהיה לתאים חדשים ממה נבצר, בשביל זה אנחנו חייבים לאכול, בשביל זה האוכל חייב להיות מגוון, חייבים לאכול גם פחמימות, גם חלבונים וגם שומנים, כל דבר הוא חשוב, כמובן כשמגזימים אז זה כבר לא טוב. אלו סוגי הזנה יש לבעלי חיים. אז ניקח דוגמה אחת, את הפרות. אני אזוז טיפה כדי לא להסתיר את הפרות היפות האלה. אז אם כן, יש לנו פה פרות, וחוץ מפרות יש עוד הרבה סוגי בעלי חיים שהם אוכלים אך ורק צמחים. אלה בעלי חיים צמחוניים, והם אוכלים אך ורק צמחים. הם לא אוכלים בשר, בעצם צמחים יש בזה גם חלבונים, יש בזה גם פחמימות, ביחד עם סוכר, ויש בזה גם שומנים, ולכן זה אוכל שמספיק לבעלי חיים כאלה, אם כי זה מאוד מאוד קשה לאכול את זה. אנחנו יודעים שלפרות למשל, זה לא כאבה אחת כמו שיש לבני אדם, יש להם שבע כאבות, כדי שהם יוכלו לאכול את כל האוכל שהם אוכלים. ובואו נעבור לסוג נוסף של בעלי חיים, תראו איזה אריה חמוד. רבותיי, אריה אוכל אך ורק בשר, הוא בכלל, בכלל, בכלל לא אוכל, בכלל, בכלל לא אוכל עשבים, אולי טיפ-טיפה, אבל האוכל העיקרי שלו זה בשר, בכלל לא רק אריה, גם חתולים, ויש עוד הרבה בעלי חיים שאוכלים אך ורק בשר. חלק הם טורפים, וחלק הם לא טורפים, הם אוכלים כל מיני נבלות וטריפות, אבל הם חייבים לאכול בשר. והסוג השלישי, אני רוצה עוד פעם להזיז קצת את עצמי, כדי לא להסתיר את החמוד הזה, והסוג השלישי, אלה בעלי חיים שמקראים אוכלי קול, כמו למשל כלב, הכלבים הם גם אוכלים צמחים, והם גם אוכלים בשר. יש עוד גם בעלי חיים נוספים, שהם גם כן נקראים אוכלי קול, כמו למשל חזירים, ועוד בעלי חיים נוספים. אז עכשיו חברים, בואו נעשה סיכום של מה שלמדנו, של מה שראינו, אלו סוגים של בעלי חיים קיימים. אז בבקשה, כאן מחכה לכם בוחן קצר, כדי שאתם תענו, ואנחנו נראה ביחד שלמדנו ביחד את החומר. תודה רבה, ניפגש.